חבר'ה, אני שוב אתכם ככה, ואנחנו בסרטון נוסף של ביט סורווייבל גיים עם ליאם. שנייה אחת, הוא ליאם, ואנחנו... שנייה... שומעים אותי? שומעים אותי? מעולה. אז אני פשוט עושה את מקרב על האוזניה שישמעו. שנייה, אני מוריד את האוזניות כדי שישמעו. דבר רגע. אני שומע, יאללה. תכניס. כן, ואנחנו נתחיל פה את הסרטון. זה אני. כן. בולבול כושי! יש לי בולבול לא כושי. אני מקבל לניצחון, לא משנה מה אני מעלה את הסרטון. איזה כיף שיש המון חרבים. קריפת אנרקס. את מי? יש לי טקסטורה שככה נראה... יש לי טקסטורה מגניבה, נכון ליאם? אתם רואים את הטקסטורה שעכשיו אנחנו משחקים עליה? אני יצרתי אותה. נכון, אני לא. כן, הוא לוקח לי פטה מרייקס, אני לוקח טים 8 וליאם אחורה! אני בינתיים 2000 ומשהו קוינס כי יש לי גם רד דרגון 8. או, נייס! בואו, יש לי בואו. ככה נראה בואו. ליאם, עוף לי מהצ'סט. תתמודד מולם לבד. תביא לי צ'סט פלייט. הוא מביא לי. קח ליידינג. רגע, לא, בוא ניכנס למנהרה קודם. נלך לבליצסטאר בספאם. לספאם. נלך לספאם בבליצסטאר. היו פה. חכה לי. מה? 2000 ומשהו, למה? בוא נצח אותו, בוא. אני כופר אותו, בוא. אוקיי, עתיד שלו.
בוא נלחק עליו. הטים שלו נוב. פאק אוף! נו באמת ליאם! יש לך מזל שהרגת אותו. אל תהרוג אותו, תשים את הדברים! אין לך את האיירון גינקס! עזוב, האיירון גינקס לא פה, לך! אוי שיט! רודפים אחרי המאטי הזה. הוא 8 HP. הוא פול איירון גם. אף אחד לא המתין. לאף אחד המתין. לא, אין בליצטר, אין בליצטר. ליאם, דפוק פה ג'יטרים, למה יש פה חזקים. יש פה, הכי חזק פה חוץ ממך זה סליים אייקס. סליים אייקס וסקאוט אייקס פה יש. סקאוט אייקס וסליים אייקס נלחמים עכשיו. Why you died? אתה עם 4 HP. בוא נקיפ את זה שלך לבלתי נראים בושת הספיד. עליו תעשה ג'יטר כשאתה מסתובב. וואו. ג'יטר מכיר? טוב, תודה רבה שצפיתם, תנו לייק, סובסקרייב.